שלום ילדים, היום אנחנו נלמד איך להפעיל את היישומון של הכרת המספרים מ-1 עד 100. זהו יישומון שאם אנחנו נלחץ על התמונה 2 קליקים רציפים, אנחנו ניכנס לאתר שכולו באנגלית. לכן אנחנו צריכים למצוא את התמונה של לוח המאה שהייתה קודם. הנה היא. לוחצים 2 לחיצות רציפות. ואז אנו מגיעים ליישומון. אני אקטין את המסך כדי שתוכלו לראות את כל המספרים מ-1 עד 100. כרגע אני אגדיל את המסך כדי להסביר לכם על הלחצנים. הלחצן שלמעלה בצד שמאל, החץ שיורד, מוריד את המספרים ומתחיל אותם איך שאתם לוחצים, זה יורד ב-1. אנחנו לוחצים כדי להחזיר את לוח המאה שיתחיל מ-1 ויסתיים ב-100, כפי שאתם רואים. דבר נוסף שחשוב לדעת, כאשר אנו לוחצים על הצבע האדום, המשבצת נצבעת באדום. כאשר לוחצים על הירוק, המספר נצבע בירוק, וכן בצהוב, ואפשר להשאיר גם באפור, אדום, ירוק, צהוב, אפור, אדום, ירוק, וכן הלאה. אנחנו נשחק במשחק נחש מי. ניסיון. אני אבחר מספר מהעשרת הראשונה. בחרתי מספר, והמספר שבחרתי הוא אי-זוגי. לכן, אני אסגור עכשיו את כל המסכים של המספרים הזוגיים שנמצאים בעשרת הראשונה. לחיצה מעל המספר תסגור לי את המסך. כעת נשארתי עם כל המספרים האי-זוגיים. עכשיו המספר שבחרתי רמז נוסף. הוא גדול מהמספר 4. כלומר, כל המספרים שקטנים מהמספר 4, אני אסגור אותם. רמז נוסף. המספר שבחרתי הוא המספר הקודם למספר 10. יש לי רק אפשרות אחת, שהמספר הקודם למספר 10 הוא המספר 9. ועכשיו, אחרי שלמדנו איך להפעיל את היישומון, עליכם לקרוא את ההוראות באתר ולגלות איזה מספר הפעם אתם צריכים לגלות, ולהגיע מחר למליאה עם המספר שכתוב במחברת חשבון. בהצלחה.